יחסי. איי, איי, איי. טוב, יש, על מה, יש עוד על מה לעבוד במהלך העונה. כיף עכשיו, נסיים במתפרצת. 12 נקודות לכל אחד מהם. הנה אייזנדורף מתחת לסל, מאבד את זה עכשיו לפלטין. פלטין יוצא עם ארצי. ארצי מנסה לקחת את זה. אלי רבו, והנה ראשון לציון אחרת. גם מארצי. נותנים לו לעבוד עם הגב לסל. אין הרבה זמן. ארצי לוקח את זה בשנייה האחרונה. דאמס מוצא את סגל חופשי לגמרי מהפינה. סגל לא מעניש את ראשון לציון, והפועל באר שבע יכלו להצטער על כל הזריקות האלה כשקלייבורן. די. ארצי. סדר פנויה לגמרי לטבעת, נסיים בדנק. טישמן. תקוע טישמן, למי? הלך הכדור, מתפרץ את הצד השני, תראה את הספיד בצד האגפי. אבל קבוצה שמקבלת 80 פלוס ו-90 פלוס, כמעט בכל משחק. ארצי עם מנקודות האור בראשון לציון היום. הרל יוצא קדימה. ארצי לא נותן לכדור הזה להיכנס, ועכשיו שלושה מול שניים, וווטסון לוקח את זה ביד שמאל עם הנקודות הראשונות שלו. עוד כדור של אלעד, ארצי, מרים ראש, נותן את זה לקולשוב. שוב ארצי, שוב לבד לגמרי, שוב זורק לשלוש, הפעם זה... עכשיו הצד השני גם חסימות. עשה את הריצה של ה-16-0 ביחד עם אדם אריאל בעמדה מספר 4. הרכב שלושת הגארדים עם אדם אריאל, אבל ארצי אמרנו לך לצבע. מפעיל מנוע, שינוי כיוון מהצד לאמצע, איזה סיומת. עכשיו הצד השני, דלת אחורית. קלייברן בורח מג'ונתן סטוב, וארצי עם כדור יפה על הפניני. הולווי, ארצי מרים שלשה, סל חשוב של נתנאל ארצי. יש פה הרבה שינויים בצד של ראשון לציון, נעמוד עליהם במהלך השידור. הנה דמפס, הכדור שלו בחוץ, סימפסון יחד עם הולווי ויחד עם הקפטן החדש נתנאל ארצי. יש לו כבר 6 נקודות לארצי כאן. כשהיא רצה היא טובה. כן, זה גם סגנון המשחק שווטסון קופה. עכשיו ארצי מרגיש טוב מאוד. 8 מתוך ה-12 שייכות לו. הוא נמנע מהמאבקים הפיזיים, אבל קודם כל יש להם גיבוי לסימפסון, וזה הדבר החשוב. שוב מתפרצת, שוב ארצי, שוב דנק! והוא בדו ספרתי. ארצי מגיע לממוצע שלו. היתרון, חד ספרתי. שים לב עכשיו, יש עוד חסימה, ואז טישמן בא. ארצי יפה מאוד לסימפסון עכשיו. זור כהן אומר, זה הכל. נותן את זה לבראון, נדחף שם על ידי באב, אבל באב נופל ובראון הולך פנימה. נותן לווטסון, ווטסון שוב באב נופל, הולכים לארצי לשלשה מהפינה! הוא לא היה כאן כל המשחק, אבל הנה הוא מגיע. דווקא השנה הוא עם אחוזים נהדרים מהשלוש ורגס. אזורית של... ארצי קצת הכריח, אבל מוצא את הפואנטה עם הלוח, אלעד חסין פה משתגע. הלוי עכשיו הולך לארצי, עושה להכניס זה יפה מאוד לווסט זון, עד הכדור של ראשון לציון צריכה. כן, המון סבלנות, פיק אנד רול במעבר, שאפים. קודם כל פה אנחנו רואים עם הפיק אנד רול הראשון, ואז החדירה לאמצע שמכריחה את רפי מנקו לעזור, ופה יש מיס. 4 מתוכן מן הקו, 2 לכל קבוצה. ארצי פוגש שם את פניני, ועכשיו פוגש שם את כל שאר הפועל חולון, ואיכשהו מצליח להוציא מזה סל. וואו. בורדיון כבר שם, רגלד רואה אותו, משאיר את זה לג'ונסון. עכשיו זה הולך לבורדיון מהפינה. לא נכנס, ריבאונד של פניני, איזה מסירה שלו לזק! איזה חסימה של ארצי על סטיב זק! נר שלו. קודם כל בוא נראה פה את ארצי. זה הבלוק. יאללה. בינתיים, רק 3 נזרקות. השחקנים מפחדים ללכת לצבע, כן? כן, יש שם יותר מדי מגע. הנה זה קורה בסואן, עם דנק ראשון. תספור את כמות הדנק. הנה, תן לנו דנק, נתנאל. אופה. איזה ספתח של ארצי. 270 ניתן לזה, נכון? לא היה 360 מלא. אני נותן 270 וקצת, אפילו. דנק. Lose by above.
דעתך על המשחק עד כה? וואו, איזה דעת. האמת שעל הכיפה, כאילו... אחלה, חבר'ה שאוהבים לשחק. מי אחראי הגנה ומי אחראי התקפה? אתה וגיא? אני העוזר של גיא. כל מה שהוא צריך, אני פה. נראה לך הוא שומר לך טינה על החצי הגמר? ומי צריך לצאת לדייטים בתל אביב? מצד שני, אתה כבר אחרי עולם הדייטים. לא ממליץ לאף אחת לצאת איתי לדייטים בגלל לא ימלץ. שמע, תראה את הארצי, איזה ביטור. אבל החלטה נהדרת של שוחמן בהתקפת המעבר למסור דווקא ימינה. הולווי, יופי לארצי, עושה את ההטעיה, עושה את החדירה, עושה את היורוסטפ, עושה את הנקודות. מאוס הראשון במינוס 6, בראון. ארצי כדור נהדר לסימפסון, שידע קודם כל לשלוח את הגוף לקבל את המגע. למה סימפסון אמרתי? מבחינת צבירת הנקודות אצל ראשון לציון, אבל הוא כבר על 7 עם שתי שלשות במאזנו, והנה ארצי עכשיו חוטף כל הדרך אל הדנק. היידה נתנאל ארצי, אחלה משחק יש לו, וראשון הולווי מגיע קרוב, גארט יפה, חוסם אותו בגב. איזה איבוד כדור שטותי, ארצי חוטף, עכשיו יש יתרון מספרי לכתומים שמסתיים עם גודווי. בראון קצת מחליק, סימפסון היה פנוי, אבל הולכים לארצי עם החדירה ועם הסיום. סימפסון בתוך הצבע, הולווי משאיר את זה יפה לארצי! ונתן אל ארצי של הרבע הזה. קיל המסירה, הנה בוא נראה את זה, מרים את הראש, נותן את הכדור, הנה פה סימפסון. שש נקודות. גודוויל, קצת מתעקש, קצת מתעקש, מוציא לארצי. עם החדירה ארצי, יצמון סבתא שלה! ודוד של זלמנסון לבידוד פשוט, במקום זה הלכה פוסט-אפ, החלטה מעניינת. גיבור עכשיו נחסם שם יפה מאוד בידי ארצי, ובראון יצטרך לסיים את זה בקלות, וכך הוא עושה. הערב בוודאות, מתאים נטע סגל, מאבד כאן את הכדור, ארצי, סיים עם הדנק ביד שמאל.